שלום לכולם, איתכם דניאל, רונן, אוי, איזה רונן? עוז ואדרי. יאללה, 3, 2, 1, כנסו, קפיצה. יש! אז בוא אני לא עושה סרטון. אני עם פרנק אדר, ונראה לי ש... אתה לא איתנו. מה, אני לא איתכם? כנראה. יש לי חרב דיימונד. תראו בצד השמות. תראו בצד יש לי אוכל, אז חכו, יש לי אוכל. אתם רואים את השם שלי? לא, אמרתי שאתה לא איתנו. מה בכלל? הרגו אותי! על ההתחלה. אתה חייב לצאת, דניאל, אתה חייב לצאת. חכה, אולי פתאום אני אנצח את כולם וקראו אותי. אני עדיין חי. יאללה, טוב, אז עוז, צא, אתה יכול לצאת? כן, בשבילכם אני אעשה את זה בסטייל. קפיצה על המוות. ככה זה בסטייל. חכה, תסתכל קפיצה בסטייל. איפה חכה, קפיצה קפיצות בסטייל. הנה אתה. בסטייל. קפיצות בסטייל. קפיצות לא, בסטייל. קלוט את זה. רגע. קפיצה בסטייל. קפיצה בסטייל. קלוט את זה. תסתכל עליי. הכי מגניב זה ככה. זה יש כאלה אנשים. אני עושה ככה. אוי. תסתכלו. מה? אני מכיר את זה. יאללה, אני... יאללה בואו. רגע, תסתכלו עוד משהו מגניב, איפה? אדרי, נו, שכחתי. אני הסובסקרייבר שלך, אדרי, אז אני הסובסקרייבר שלך, אתה מספר 1 בעולם, איפה אתה? סתם, יאללה בואו. תקשיבו, תשים את הערוץ שלי למטה בסרטון. אני לא יכול לדבר כי חם לי בפה. אוקיי, הסתכלו, קפיצה בסטייל, 3, 2, 1, אוקיי, FBC אתה איתנו, יופי, אנחנו כולנו זה ליד זה, אבל יותר נכון, עוז אתה שם, ואני ליד פרנק אדר, כולם להיות בטים טוב, כולנו נהיה ביחד טוב בצוות. וואי, יש לי סטאק זה, אני לא מבין. כולנו בצוות שומעים? לא הורגים זה את זה. וואי, יש לי מקוש מדיימונד, חרב מהרן. מה עוד? לא הורגים זה את זה, בסדר? לי יש 2. חבר'ה, לא הורגים זה את זה. בסדר, בואו אליי, אין לי אנדרפל. גם לי אין אנדר פרלים. גם לי. יש לי לבה. איך אתם? זה מניוק. מישהו בא התחיל לזרוק עליי את הדבר הזה. אוי, מאפים עליי חצים. עוד שנייה אני מת. יש לי אנדר פרל אחד. אל תמות. אוי, אני לא מת. איך? הנה אתה מולי. שנו איזה האקר. מישהו מולי, זרק שם, עליי תסתכל כדורי קדימה. שלג. זרקו עליי כדורי שלג. הרגו אותי ב3 מכות. מה? כדור שלג זה בכלל לא הורג. נכון. איי, זורקים עליי, וזרקתי קסדה. אני רואה את זה שהוא זורק עליך. היי. מי זורק עליי? קלוט, אתה רואה אותי. זהו, הוא שתק לך. טוב חבר'ה, אני חושב שהגיע הזמן לקבוע את הסרטון. לא. למה? בגלל שהורגים אותנו כל הזמן, לא נותנים לנו להיות ביחד. קודם את אדרי הרגו, אחר כך אותי הרגו, ואז קפץ כמו מפורסם, כן. ואז אני נלחמתי נגד כדורי שלג הורגים, רוצחים, הייתי עוד עם שריון מברזל, מגפיים ומכנסיים. מה תוקבת אחריי? טוב, אז גומרים את הפרק, ביי. רגע, ואני עדיין חי.